נפתח בביקורו של סגן נשיא ארצות הברית, מייק פנס, שמתחיל רשמית מחר. כתבנו על אירן טל, מה מחכה לו? חג פנס שמח, צריך להגיד. כן. קודם כל נתחיל עם הפיקנטריה, בכנסת כבר נערכים כמה ימים כדי למלא את רשימת הדרישות של סגן הנשיא, הוא דורש שתי מצלמות ותאורה חמימה מעליו, פרומטר ועוד כמה תנאי מקלחת שהוא יוכל להתרענן לפני שהוא עולה לנאום בכנסת, אז נערכים עכשיו בהכנות אחרונות כדי לספק את כל הדרישות של סגן הנשיא, קצת מזכיר איזושהי דיבה, כוכבת הוליוודית שבאה לפה, זה הדרישות האמריקאיות ומנסים בישראל למלא אותן. עכשיו ברצינות, פנס מגיע לכאן לביקור מדיני חשוב מאוד בצל החרם הפלסטיני על האמריקנים בכלל וגם על הביקור הספציפי הזה. פנס, אמנם מדובר בנוצרי, שמרן, תומך נלהב של ישראל, מאחורי הקלעים הוא פעל רבות ונמרצות כדי לשכנע את הנשיא טראמפ להצהיר ולהכיר בירושלים כבירת העם היהודי, ויש לו קרדיט גדול להצהרה הזו של טראמפ מלפני חודשיים. הוא התקבל כאן בכבוד מלכים, כמובן שטיח אדום שנפרס בפניו. כן. מחר בכנסת הוא צפוי לדבר על שני נושאים עיקריים. קודם כל יחזור שוב על עיקרי הצהרת טראמפ בנוגע לירושלים. יזכיר את המחויבות לשמור על הסטטוס קוו במקומות הקדושים בעיר הבירה. וכמובן ידבר גם על פתרון שתי המדינות, כמובן בהסתייגות שהפתרון הזה יהיה מקובל גם על הפלסטינים, אבל גם על הישראלים, וזה אולי החידוש ביחס לממשל טראמפ. כן, אז ריקלין, פנס יקבל חיבוק חם מנתניהו, אבל הוא יצליח לקדם כאן איזשהו מהלך אזורי? תראי, זה הכוונה, אבל כל עוד הפלסטינים אומרים שארצות הברית לא מתווך הגון, וזה מה שהם אומרים עכשיו, ונתניהו אומר לנו במטוס בדרך חזרה לארץ, אין מתווך אחר. אם זה לא אמריקאים, שלום ולהתראות. כלומר, הפלסטינים יצטרכו להכיר בארצות הברית כמתווך. מצד שני, ארצות הברית עשויה לשנות את ההחלטה של לגבי ירושלים, לא נראה שזה יקרה. צריך לשים לב, הדבר המרכזי בעיניי פה, שהביקור בכותל מתחיל להיות חלק מהפרוטוקול הרשמי. כלומר, לצד פגישות עם ראש הממשלה, הנשיא ויד ושם, הוא הולך גם לכותל המערבי. אל תעצרי את נשימתך לגבי מה שאת שואלת, הקידום, העניין האזורי. חשוב לנתניהו או להביא פתרון, או שיהיה ברור מי השם בפתרון הזה, אם לא יהיה פתרון, וזה אבו מאזן, וכמו שמצטער עכשיו, הילד הרע במשחק הזה, אני אמשיך את הדברים שלך, ריקלינות, משפט אחד, היום בערב נפגש נתניהו עם שגרירים אירופאים, והוא אומר להם את המשפט הבא, אני מצטט, יש לי מסר לאבו מאזן, אין תחליף להנהגה האמריקנית בהובלת התהליך המדיני, הוא בעצם אומר, היוזמה הצרפתית או יוזמות אירופאיות אחרות לא מקובלות. רק עוד משפט אחד לגבי למה פנס מגיע לפה, זה גם ראש הממשלה אמר לנו בתיווך עיתונאים, הרבה מאוד מדינות רוצות דרך מדינת ישראל להעביר מסרים לארצות הברית, חלק מהצורה שבה זה יועבר, הבקשות של הרבה מדינות לתווך בין ישראל, ביניהם לבין ארצות הברית, זה דרך הביקור של משהו לסלימן. בהחלט, אז פרשננו סלימן השאפי, הרשות הפלסטינית מחרימה את הביקור באופן רשמי, ורוצה בעצם לפנות לאירופאים כדי לתווך במסע ומתן עתידי. יכול מאוד להיות שאולי הם יסוגו מכך? טוב, בוא נגיד ככה, הביקור הזה של סגן הנשיא זה התעכב פעם אחר פעם אחר פעם, בסוף סוף סוף זה יצא, בעצם הגיע למזרח התיכון, התחיל במצרים, היום באמן, מחר בישראל, ולמעשה הנאום שלו יהיה שם, וכיוון שברשות הפלסטינית וגם בעולם הערבי מאמינים שהמנוע מאחורי החלטת טראמפ זה האיש הזה שבעצם בא לבקר, ומכאן החרם עליו. אבל החרם הזה הוא סוג של גול עצמי לרשות הפלסטינית. תשמעי, הרשות הפלסטינית חושבת שיש אפשרויות אחרות. יש להם את אירופה, למשל, עכשיו מחמוד עבאס נמצא בבריסל, הוא ינאם מחר בפרלמנט האירופאי, והוא יבקש מהם למעשה שיתחילו להכיר במדינה הפלסטינית. כבר יש לנו איתות שסלובניה קיבלה החלטה, צרפת אחריה, אירלנד הבנתי שגם היא שוקלת בכובד ראש להכיר במדינה הפלסטינית. סלובניה. מבחינתו, סלובניה גם, מבחינתו, מבחינת אבו מאזן, מבחינת הרשות הפלסטינית, ובכלל העולם הערבי, האופוזיציה, לא, אני לא מדבר על סיסי, ולא על המלך סלמן, ולא על המלך עבדאללה, האחרים חושבים שישנה דרך אחרת. כן, סלמן, אבל מצד שני, מצרים וירדן, ברגע שמקבלות את ההצהרה האמריקאית לגבי ירושלים, בגלל זה הביקור נדחה. והנה הם מקבלות את פנס בלי התניה, זה אומר שמצרים וירדן הולכות עם ישראל. אגב, זה מה שאומרים בלשכת השם. והם מפעילים גם לחסים על אבו מאזן לרדת מהעץ. יש כמה פרטים שבאמת כדאי אולי להעביר אותם. במצרים למשל הייתה מבוכה מאוד קשה היום לסיסי, כאשר גם ההנהגה האסלאמית
שייח' אל-אזהר, וגם ההנהגה... בסוף הוא התקבל שם. למעשה... ההנהגה הפוליטית קיבלה אותו. החרימו את הביקור הזה ולא רצו להיפגש. אותו דבר, הם לקחו בעצם אותו דבר שבעצם הרשימה הערבית, הרשימה הערבית בכנסת... אתה רואה את התמונה? היא החליטה סוף סוף גם כן להיות חלק מהחרם הערבי במזרח התיכון. אבל מצרים וירדן לא מחרימות אותו, צריך להגיד. יש סיוע אמריקני שמקבלו, אמר לנו את זה גורם בכיר בלשכת ראש הממשלה בדרך חזרה. תשימו לב שכאשר מצרים מקבלת את פנס וירדן מקבלת את פנס, הם בעצם מקבלות את ההצהרה האמריקאית לגבי ירושלים. אבל זה לא סוף. אל תדבר איתי על הדברים האלה. אין להם ברירה, אבל כי הם מקבלות סיוע של מיליארדים אמריקאים. זה לא סוף שהם הכריזו, הצהירו, אפילו ביצעו כמה מהלכים שקיבלו ביקורת מאוד חריפה בעולם הערבי. כאשר סיסי מבקש מהתקשורת המצרית ללכת ולהודיע על העמדה הרשמית המצרית לקבל את ההחלטה של טראמפ. מצד שני, יש את האופוזיציה שבעצם קמה נגדו. ברור, אז מעבר להשלכות המדיניות, יש כאן גם מבצע הבטחה חסר תקדים לקראת הביקור הזה. כאילו שהנשיא עצמו מגיע. ושוב, מי ישלם את המחיר? הירושלמים, חצי מהרחובות שם יחסמו לתנועה מחר, וגם ביום שלישי בשעות הבוקר עד הצהריים, אז למעשה פנס עוזב את ישראל. אז כמובן המשטרה בכוחות מתוגברים, גם שבק, וכמובן השירות החשאי האמריקני, נערכים לביקור הזה. כבר כביש אחד נחסם היום לסירוגין במהלך השיירה שעברה מנתב"ג לכיוון ירושלים. מחר אמרנו גם יום לא פשוט, בעיקר סביב עיר הבירה. ובואו נשמע קצת על ההיערכות, כפי שמספר לנו קצין משטרה. אזרחי ישראל ותושבי ירושלים כבר די מתורגלים בביקורים מהסוג הזה. אנחנו צפויים לפקקים בעיקר מחר ברחבי ירושלים. בשעה זו ובהמשך הימים הקרובים אנחנו צפויים לראות מאות שוטרים פרוסים לאורך צירי התנועה ובמקומות הביקור אליהם צפוי להגיע סגן נשיא ארצות הברית.